ויבא קין מנחה להשם. והבל הביא גם הוא מנחה להשם. אומר הזוהר שקין הביא מהפסולת של הדברים שהיה לו. והבל הביא מבכור צונו ומחלבן, מהטוב ביותר. אז כתוב, וישע השם אל הבל ואל מנחתו, ואל קין ואל מנחתו, לא שעה. מתעוררת פה שאלה לא קלה. הרי באופן טבעי, קין מכנה. מה אומר לנו רב אלעזר הכפר? מה גורם את הקנאה? הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. היא נוראה ואיומה, הקנאה. אבל מה עושה קין? ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו ויהרגהו. אמר לו בורא עולם, למה חרה לך? בשביל מה אתה כועס? יש פה אולי תירוץ למהלך, שקדוש ברוך הוא אומר לו, הלו, אם תיטיב, שאת. ואם לא תיטיב, לפתח חטאת רובץ, ואליך תשוקתו, ואתה תמשול. במה מרגיע אותו בורא עולם? אמר לו, הלו, אם תיטיב, זאת אומרת, הנהגות שלך, הדרך שבה אתה מתנהג, אם תיטיב אותה, שתוכל לשאת את העניינים. אבל אם לא, לא. כלומר, עכשיו מבחינתי, אומר בורא עולם, זה לא ששעיתי למנחתו של הבל ושלך לא, אלא זה תלוי בהנהגות שלך, אם תטיב שאת. אומר הזוהר, אמר רבי יהודה, אחי כאמר, הלוא אם תטיב עובדך, שאת. כלומר, אם תטיב מעשיך, תצליח, תחזיק, הסתדר את דבר. שואל הזוהר, מה יש שאת? ידכתיב, יתר שאת ויתר עז. אומר, הלוא אם תטיב עובדך שאת. מה יש שאת? כמו שכתוב, יתר שאת ויתר עז. ואבו חרא שבחה יתלה בכולת הדיר. הבכור יש לו תמיד שבח ועניין יותר בכל עניין בדבר. והדבר תליה בעובדוהי. תלוי במה? במעשים שלו. בהתנהגות, באופן שהוא התנהג. ועל דה אם תטיב שאת. ואם לא, לפתח חטאת רובץ. מה לפתח? אומר הזוהר דה פתחה דלעילה. דמיני נפקין דינין על עובדין בשין דעלמה. זה אותו הפתח למעלה, שממנו יוצאים הדינים על המעשים של כל אחד ואחד. אולי הוא פתח חטאת רובץ. בפתח הזה, החטאת רובץ, כי הוא ברגע שחז ושלום חוטא ולא עושה מעשים טובים, מיד מאותו הפתח יוצא הדין שלו, ולשיטת הזוהר, מי זה הפתח הזה? דה מלאך המוות. והוא זמין להתפרע מנך. אומר לו בורא עולם, הוא זמין, מלאך המוות, הוא זמין להתפרע ממך. ואליך תשוקתו עד דתשתצא. השם ירחם, עד שתיקרת, עד שתגמור. ואתה תמשול בו. איך אתה תמשול בו? אמר רבי יהודה בתיובתא. אומר בא רבי יהודה ואומר, איך אפשר למשול בו? באותו הפתח חטאת רובץ, שלשיטת הזוהר זה מלאך המוות בכבודו בעצמו. בתשובה. רבי אבא אמר, שאת, מה פירוש שאת? לעילה ולה תיחות לתתה. דהיינו, אתה תצליח להחזיק מעמד למעלה ולא תרד למטה. ורבי יוסי אומר, אחי שמענה, שאת, מה הוא? מה זה שאת? יסלח מנך וישבוק לך את דבקותה דה דרוח מסעבה. יסיר ממך את ההתדבקות שלך ברוח של הטומאה שתפסה בך ברגע שאתה חוטא ויוציא אותה ממך. זה שאת. זה העניין. לכן אמר לו, הלא אם תטיב את דרכיך,
שאת. במה? בטיובתא, או הוא יסיר ממך את אותם, את אותה ההתדבקות של רוח הטומאה שבך. אז ירחיק אותם ממך. ואילה, אז מה יקרה? לפתח חטאת רובץ. מה היא לפתח? אומר הזוהר, דה דין העילאה. זה הדין העליון. דהו פתחה דחולה, שהוא פתח של הכל. כמו שכתוב, פתחו לי שערי צדק, חטאת רובץ, זה אותו הצד. אומר, אז זה דבק הדבר התמשכת עליך. אותו הצד של הטומאה, שנדבק בך, ואתה נמשכת אליו. יהן עתיר לך להתפרע מנך, יש אומר לך אותו, כדי להיפרע ממך, כתרגום. אולי נסכם את המהלך הזה. אומר לו, אומר לו הקדוש ברוך הוא לקין, הלא אם תטיב שאת, ואם לא תטיב, לפתח חטאת רובץ. אם תטיב שאת, תוכל להחזיק. למה? שעל ידי מה שאתה עושה בדרך טובה וכו', אתה תגרום שאותה רוח טומאה שמתדבקת בך ועשית את מה שעשית, יסיר אותה ממך בורא עולם. אבל אם חס ושלום לא, לפתח חטאת, אומר מי זה? זה מלאך המוות, שהוא נמצא מכוח הדין העליון, והוא ממתין. אם אדם חס ושלום חוטא, הוא יוצא ומיד נפרע ממנו.